10. דקה. בקס. חשבון טלפון. מכתב בשבילי? מסבא וסבתא? מה זה יכול להיות? אני חייבת לפתוח את זה עכשיו. לאביב נחמתנו האהובה. עוד מעט ימלאו לך 12 אביבים ותחגגי בת מצווה. לכבוד המאורע אנו רוצים להעניק לך מתנה מאוד יקרה. הינך מוזמנת לבוא אלינו ביום שני בשעה 5 אחר הצהריים. באהבה רבה, סבא מאיר וסבתא מירה. מתנה יקרה מסבא וסבתא? מה זה יכול להיות? אולי הם קנו לי אייפוד. סבא וסבתא יודעים שאני אוהבת לעצב בגדים. אולי הם קנו לי מכונת תפירה? אולי הם קנו לי כלב. Who let the dogs out? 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 איזה יום שמח לי היום. איך הגעת? הלכתי ברגל. כל כך הרבה? לא היה קשה? לא, יופי. שלום סבא. שלום. לפעמים חלומות מתגשמים, לפעמים כשהלב עוד תמים. מה? זאת מתנת בת המצווה שלי? בשביל זה הזמנתם אותי הנה במיוחד? בשביל 2 מקלות מעץ? אביבה היקרה, אנחנו יודעים שאת מאוכזבת נורא. הפמוטות אומנם ישנים וגם לא כל כך יפים, אבל לנו הם יקרים ביותר. היום תצאי למסע חיפוש ותגלי בעצמך למי שייכים הפמוטות ומה ערכם. סבא ואני הכנו לך כמה משימות, אותן תצטרכי לבצע עד ליום בת המצווה שלך. ארזי תרמיל, קחי איתך חברה וקדימה צאי למסע. אני נמצא בעיר פתח תקווה, חלוצת המושבות העבריות בארץ ישראל. שכונה זו, הנקראת כפר גנים, הייתה מכוסה בפרדסים וברי חדרים. פרדסים אלו שימשו בימי המנדט כמקום היסטורי בסיס פעולה לחברי ההגנה והאצ"ל. כאן, ממקום היסטורי זה, יוזנקו אביב ושירה למרוץ הגדול בחייהן, המרוץ לבת מצווה. תחילה יהיה עליהן למצוא את תיבת הרמז בין העצים, ולהיזהר ששום אשכולית לא תיפול להן על הראש. ברוכות הבאות למרוץ. עליכן להגיע באוטובוס למדרחוב ההגנה במרכז העיר ולמצוא שם דובר הונגרית שיתרגם לכן את המשפט המצורף. המשפט הזה היה רשום בעיפרון על כל אחד מן הפמוטות, אך נמחק עם השנים. הפנטקס טיפניק וזה שנק הזה.
בואי נלך. איזה קו מגיע למרכז העיר? הנה, נראה לי 53 או... הנה שם יש... בואי. דוברת הונגרית? סליחה, דוברת הונגרית? לא. סליחה, אתה דובר הונגרית? סליחה, דוברת הונגרית? איגן? איגן זה כן. את יכולה אולי לתרגם לנו את זה? אורות של יום שישי מובילים הביתה. תודה רבה גברת, עזרת לנו מאוד. בבקשה. הנה תיבת החמד. סימן דרך. המשפט שהיה רשום על הפעמתות מביע את הרצון העז לחזור הביתה. עליכן להגיע לספריית כפר גנים, לעלות לקומה השנייה ולמצוא שם ספר שייך לבית ההוא לפני שנים רבות. בעמוד הראשון של הספר מסתתרת התשובה והתמונה המצורפת מרמזת על הספר המבוקש. לאחר שתמצאו את הספר, בקשו מהספרנית את הרמז הבא. רגע, איך נגיע לספרייה? בואי נזרוק אותי. נתחיל לחפש? נתחיל מספרי ההיסטוריה, זה נראה לי ספר נשם. זה לא הגיוני מה שקורה כאן. עד שאני אגמור לבדוק כאן את כל הספרים בקומה, אני כבר אהיה בת 13. איזה ייאוש, אנחנו פה כבר שעה ואין לנו אפילו כיוון. מה עוזרת לנו התמונה הזאת? בואי נקרא שוב את הרמז, אולי פספסנו משהו. המשפט שהיה רשום על הפעמותות מביע את הרצון העז לחזור הביתה. עליכן להגיע לספריית כפר גנים. הגענו. לעלות לקומה השנייה. עלינו. ולמצוא שם ספר שהיה שייך לבית ההוא לפני שנים רבות. לא מצאנו. בעמוד הראשון של הספר מסתתרת התשובה והתמונה המצורפת מרמזת על הספר המבוקש. לאחר שתמצאו את הספר, בקשו מהספרנית את הרמז הבא. מה זה? זה נראה כמו כרכרה. ותראי, התמונה גם בשחור לבן. יואו, איזה מטומטמות אנחנו. למה לפתוח את כל הספרים האלה כשכתוב במפורש שהספר מלפני שנים רבות? אנחנו צריכות למצוא רק ספרים עתיקים. היי, הספר הזה נראה לי קצת זקן. היי, זה אותו דבר, בדיוק אותה כרכרה. גם כתוב כאן משהו. פורסט ג'וזף. זה קשור למשפחה שלך? כן, לאבא שלי קוראים יוסף. על שם סבא שלו שנרצח בשואה. רגע, וכתוב כאן עוד משהו. קוקשיגרטו. חבל שלא שאלנו את הגברת במדרחוב מה זה. ראיתי פה מחשב בכניסה, בואי נבדוק. מה כתוב? הנה, תקלידי. קוקשיגרטו. יצרן רכב?
סבא רבא שלי היה יצרן רכב. טוב, אנחנו מתעכבות כאן יותר מדי. בואי לספרנית, ניקח את הרמז הבא. יוסף פירסט התגורר בעיירה קרצק שבהונגריה. בחצר ביתו היה בית מלאכה לפרזול סוסים ובניית עגלות. החותמת שהטביעה על ספריו הוצבה בצורת כרכרה המציינת את העיסוק של בעל הבית. אם כן, זה הבית אליו קיוותה לחזור מדליקת הנרות. במשימה הבאה התמודדו הצוותים עם טכנולוגיה מיושנת, ובעלי התושייה שביניהם יגלו למי שייכים הפמוטות. שלום, זה שלכם, תודה רבה. בקופסה שבידכן מונח סרטון בן 40 שנה, בו מופיעה האישה שפמוטות העץ שייכים לה. עליכן לצפות בסרט ולזהות במי מדובר. לאחר מכן התקשרו למספר הטלפון המצורף וקבלו אישה עם מי שתענה לכם בהצלחה. מה זה הדבר הזה? זה ה-DVD של קום המדינה. אפשר לראות ככה? לא, חבל, את תעשי את זה ואז לא נוכל לראות כלום. איך נראה את זה? יש כאן חנות וידאו בסביבה? וידאו דן, הם עושים המרות מקלטות ל-DVD. אולי נצליח להיכנס לפני שיסגרו. אתה יכול להמרות את הדבר הזה ל-DVD? זה ייקח בערך שבוע. שבוע? אין לי זמן, זה מצווה שלי בעוד יומיים. זה לוקח שבוע, אין לי מה לעשות. מה נעשה? איפה נוכל לראות את זה? אני מה זה צמאה? אני חושבת שמגיע לנו איזה ארטיק עכשיו. ארטיק, שוקולד בננה, ארטיק, שוקולד לימון, ארטיק, שוקולד בננה, ארטיק, שוקולד. יש לי רעיון, אח שלי! כל החדר שלו מלא בכבלים ומסרטות ישנות. עוד שעתיים הוא חוזר מהישיבה, אולי הוא יוכל לעזור. טוב, בואי נלך. אני מקווה שזה יעבוד. אל תדאגי, יהיה בסדר. המקרינה הזאת מה זה מיושנת? היא אמנם מיושנת, אבל היא תעבוד. וואו, זאת מאמה! היא סבתא של אבא שלי. איזה שם זה מאמה? מאמה זה רק כינוי. השם האמיתי שלה הוא רחל פירסט. אני נקראת על שמה, אביב רחל. היי, לא ידעתי שיש לך שתי שמות. נכון, כי אף פעם לא ממש סבלתי את השם הזה. דווקא שם יפה. זהו, נגמר הסרט, אני מקווה שעזרתי לכם. כן, עזרת לנו מאוד, תודה רבה. אבל אני עדיין לא מבינה מה הקשר בין הפמוטות של מאמה לבין הכתובת המוזרה בהונגרית. אורות יום שישי בערב יובילו אותנו הביתה. מספר הטלפון, בואי נתקשר. רגע, צריך את הסימן דרך. איפה הוא? הוא אצלך, כן? לא, חשבתי שהוא אצלך. טוב, זה ממש חסר לנו עכשיו לאבד את זה סימן דרך. טוב, חייבים לחפש אותו. הנה הוא. 03 933 8536. הלו, שלום, מדברות אביב ושירה מהמרוץ לבת מצווה. שלום וברכה, חיכיתי לטלפון שלכם. סיפרו לי בבקשה, מה גיליתם עד עכשיו על הפמוטות? אני שמה על רמקול, רק שנייה. הפמוטות היו שייכים לרחל פירסט. היא גרה בעיירה קטנה בהונגריה. לבעלה יוסף היה בית מלאכה לייצור כרכרות, והוא נרצח בשואה. מה שלא הבנו זה את הכתובת המוזרה על פמוטות. ובכלל, למה לכתוב על פמוטות? זה סיפור ארוך. אני מציעה שניפגש. אני נמצאת עכשיו בקפית בקניון גנים.
כמה זמן דרוש לכם כדי להגיע? לקניון גליל 10 דקות. אנחנו כבר מגיעות, תחכי. רגע, אבל איך נזהה אותך? אני לובשת סווטר כחול. תודה רבה, להתראות. מה את עושה פה? מתי הגעת? באתי לבת מצווה שלך. אביב ושירה, אתם בטח רוצות לשמוע את הסיפור הנפלא של הפמוטות. רחל פירסט היא אמא שלי. היינו גרים בעיירה קטנה בהונגריה בזמן שאנשים לא היו מכוניות. אז הם נסעו ממקום למקום. זה רכבת, עם סוס ועגלה. שניהם צודקות. לאבא שלי קראו יוסף, והיה לו בית מלאכה לפרזול סוסים ובניית עגלות. כך נראה בית מלאכה שלו. אבא העסיק פועלים רבים, וחיינו התנהלו בשקט ובשלווה. תחזיק חזק הלקטן שלי, כי לא תמיד. בשנת 942 השתנה המצב. ההונגרים תפסו אותו וגירשו אותו למחנה עבודה ברוסיה. אבא לא חזר, ואנחנו נשארנו שלושתנו לבד. אמא, אני ואח הקטן. מעבר מספר חודשים נאלצנו לעבור לגטו. מהגטו גירשו אותנו הגרמנים אל הלא נודע. אמא שלי הייתה אישה דתית מאוד, והיא ניסתה בכל כוחה לשמור על השבת. היא חתכה תפוח אדמה לשני חצאים, חפרה בור קטן באמצע ושמה בו פיסות קטנות של נר. תפוחי האדמה שימשו אותה כפמוטות. במחנה יחד איתנו עבדו גם בני הזוג פולגר. האדון פולגר ראה איך אמא צורחת כל יום שישי להדליק את נרות השבת. הוא החליט להכין לה מתנה, פמוטות של ממש. הוא לקח מקל ובעזרת אולר גילף ממנה את זוג הפמוטות. אחר כך לקח עיפרון ורשם על כל פמוט משפט אחד בהונגרית. הפינטקש טיפינק וזה שנק חזו. בזכות נרות השבת נחזור הביתה. המלחמה הסתיימה והשתחררנו. ממא, אני ואחי הקטן חזרנו לבית שלנו בקרצג, ומשם עלינו לארץ ישראל. בזכות נרות השבת נחזור הביתה. וואי, איזה סיפור מרגש. אביב ושירה, המתנה הזאת בשבילך. תודה רבה. הגעתם לסוף המרוץ. נקודת הסיום נמצאת בגינת הפרח. עליכן להגיע לשם עד שקיעת השמש בהצלחה.
אביב, שירה, הגעתם למקום הראשון במרוץ לבת מצווה. כל הכבוד, מילאתם את כל המשימות, הוכחתם חברות טובה. איך אתן מרגישות? מעולה. היה קשה, אבל מה זה כיף. היה גם מצחיק, היה מרגש, וגיליתי הרבה דברים על סבתא רבא שלי, שאני אשמע, ושמענו סיפור מאוד מאוד מרגש מפי מגדה. עכשיו, אביב, את ראויה לקבל את המתנה. לפעמים חלומות מתגשמים, לפעמים כשהלב עוד תמים. הסרט שראינו עתה הוא אמיתי לחלוטין, והפמוטות היקרים הם כאן בידיי. פמוטות שגילף יהודי בשם פולגר לסבתא רבא שלי, בתקופה הנוראה של השואה. אני, אביב רחל פירסט, נולדתי 100 שנים בדיוק לאחר הולדתה של סבתא רחל. לא הכרתי אותה ואף פעם לא אהבתי את השם השני שלי, רחל. היום, כשאני נוטלת על עצמי עול תורה ומצוות, דמותה של סבתא רחל עומדת מול עיניי. דמות של אישה צדקת, בעלת תושייה, שדווקא ברגעים הקשים בחייה דווקא במצווה המסורה לנו הנשים, מצוות הדלקת נרות שבת. היום, כשגיליתי מי הייתה סבתא רבא שלי, אני גאה לשאת את שמה איתי בכל אשר אפנה. אני אביב רחל. לפעמים זה קיבי. אני מפחדת. זה נמצא שם ספר שהיה שייך לבית הזה לפני שנים רבות. כמה פספוסים יש בתובר? עוד פעם. מה אני אומרת עכשיו? יש כאן. פרדסים אלו שימשו בימי המנדט כבסיס... אוקיי. שימשו בימי המנדט כבסיס לא. זה מפחיד? לא, היא נגזה לי ביד גם. היא נגזה לי ביד. מה? רגע. די. נו. הגעתם למקום הראשון במרוץ לבת מצווה. גיליתם את כל המשימות. כן, כן, כן. תקוע זה היה. את אחלה ואת חמודה, את אחלה חמודה, כפיים שיגעון, קמפרי